עודד בן עמי, הנציג של כל ישראל עם וושינגטון, אז זה זיכרון דסליים פוטר. אני רוצה לכל ישראל, כל ישראל, בא בצורה טובה, בגשמיות וברוחניות, והגשמיות תהיה חדורה ברוחניות. אמן ואמן. מה הרבי חושב על מה שקורה עם עניין זה שאין ממשלה עכשיו בישראל? אין ממשלה? הצד הטוב בזה, שבמשך הזמן שאין ממשלה רשמית, העניינים תלויים במר שווי, ואני מקווה שהוא יעמד בטקס שתהיה שלימוס העם ושלימוס השטחים, שלימוס כל הורש, שיחד עם שלימוס התורה, שזה טוב מזה בזה. אז רצוי שהוא יהיה ראש הממשלה. מר שמיר. אני אינני מסרב בפוליטיקה, והוא ייקש, אני מקווה שתקף מיד יהיה ראש הממשלה שור משיח צדקים. אבל במשך הרגעים עד שיורי משיח, אבל צורך שתהיה השיטה, כפי שהויס השיטה שלו, שכל השטחים עכשיו אין אפשר לבטל, ולעשי זה, בדרכי שולם, כי דווקא בלי זה יהיה שלום במדימה ובסביבות המדימה, בשם כי כשיתחילו לבטל, הם בדור שש, וכמה שייתנו תהיה התיאוריה של הסלסי מישראל, שייתנו עוד ויוד, וזה יובי דווקא בתוצאות של היפך נוחס הנפש והיפך השלום.